אוקיי, יש פה חסד קלפים, כמו שאתם רואים, יש לי כאן את 4 המלכים. אוקיי, שאני רוצה שזה להחצות את החבילה לכמה חלקים. אוקיי, עכשיו שאני רוצה זה לקחת 3 קלפים. ניקח את המלך טילטן, נשים אותו פה למטה. שתי מיני המלך טילטן, נשים אותו פה למעלה. ניקח עוד מלך, מלך יהלום, נשים אותו גם כאן. טוב, ניקח גם את המלך לב, שים אותו גם כאן. גם כאן. מה שאני רוצה עכשיו זה לקחת את המלך העלה, שים אותו כאן למטה. שהמלך הזה יעשה 1, 2, 3, וכל המלאכים יחזרו. ולא רק זה, אלא שגם בראשי החפיסות יהיה את כל המלכות.